בוקר טוב, יפות שלי. כן, אני נראית קצת זוועה. האמת שהיום אני צריכה להכין תכף צהריים, יום שישי היום, לא אמרתי. אנחנו, הורים של דן נסו לחופשה, אז אני כאילו מכינה לנו ארוחת צהריים וערב. לא, אני לא הולכת להגזים כי זה רק אני וטל. אז אולי גם נכין ביחד, בצהריים זה כאילו די קבוע שזה פסטה ושניצל, אז בזה אני טובה. וזהו, ובערב אני חשבתי אולי לעשות כזה חזה עוף עם ירקות ותפוח אדמה. אני ממש לא מתכוונת להתפרע, כי אין למה. טוב, יש פה קצת בלגן, אבל אמרתי שנכין ביחד חזה עוף ככה מוקפץ עם ירקות. אני חתכתי את הבצל לקוביות ואני ככה מטגנת אותו עד להזהבה. החזה עוף, אני יודעת שהוא נראה כרגע קצת חיוור, אבל נתתי לו דקה ככה על המחבת מכל צד כדי שהוא יהיה כבר חצי מוכן כשאני אוסיף אותו לירקות. חתכתי פה גמבה וגזר, תכף יהיה עוד גמבה ואני עוד מעט אוסיף את זה למחבת. הגזר עוד לא רך לגמרי, אבל אני אוסיף את הגמבה שהתבשלו ביחד. בגדול אני יודעת שאפשר להוסיף גם גמבה ירוקה או צהובה. אני מוסיפה גמבה אדומה. נראה לי זה יותר נותן צבע כזה כיפי למנה, לא? זה עכשיו באמת צריך לחכות עד שהם יתרככו. זה ייקח כמה דקות טובות. אני אתן לזה כמה דקות ואז אני אערבב את זה. טוב, בזמן שאני מחכה לירקות, זה החזה עוף כמו שאמרתי, עשיתי פה כבר את השניצלים שעוד מעט אני אכין לצהריים. הפסטה כבר הכנתי, אני תכף אראה לכם. ואני מכינה פוטטוס. טוב, אז אני פשוט באמת חותכת את התפוח אדמה לפלחים. ככה שלא יהיו עבים מדי כי תפוח אדמה לוקח לו קצת זמן להתבשל, בגלל זה אני בעצם גם שמה את זה קודם במים רותחים כדי שהם יתרככו לפני שאני מכניסה את זה לתנור, כי אם לא עושים את זה אז לוקח באמת ממש הרבה זמן. אני אתן להם ככה להתבשל 10 דקות במים רותחים, ואז בעצם אני עושה להם מין תערובת כזאת של קצת מיונז, פפריקה, שום, מלח ופלפל. אני שמה את זה בתנור עד שזה ככה נהיה קריספי וזה יוצא ממש ממש טעים. איזה צליל. טוב, אז בגדול הם כבר די רכים, אז אני אוסיף עכשיו את התבלינים שאני שמה. אז קצת פפריקה מתוקה, ככה, לא יותר מדי. מלח זה בערך כפית מלח. טיפה פלפל. ואני ארבב את זה עכשיו עם התבלינים. ואז החזה עוף בעצם יקבל את הצבע מכל התבלינים, בגלל זה לא שמתי עליו שום דבר כשטיגנתי אותו ככה כמה דקות לפני שאני שמה אותו. זהו, עכשיו אני מוסיפה את החזה עוף, אני פשוט שמה אותו בפנים ומערבבת שיקבל ככה את הטעמים של הירקות והתבלינים, מערבבת את זה טוב שהוא לא יהיה לבן ומפחיד.
טוב, אחרי שהתפוח אדמה יתקרר, אז אני בעצם עושה את הבלילה, אני אפילו לא צריך לקרוא לזה, שאני ארבב שם. אני שמה כף מיונז, קצת מלח, קצת שמן, שהכל יתערבב לי בצורה אחידה, קצת פלפל, פפריקה מתוקה, ואפשר למי שאוהבת להוסיף גם שור. אני תכף אראה אם יהיה לי כוח. מי עוד חיה על פפריקה מתוקה כמוני? טוב, בגדול פשוט מערבבים את זה ככה, ואז טובלים בפנים את התפוח אדמה שכבר התקרר, אחרי שהוא התקרר, זה חשוב, ונותנים לו לספוג את הטעמים, ובעצם שמים אותו בתנור בערך לחצי שעה, משהו כזה, עד שאנחנו רואות שהוא הזהיב. הסוללה עומדת להיגמר לי, אז פשוט מכינים את זה ככה, ואני אראה לכם כבר את התוצאה הסופית. אז ארוחת צהריים מוכנה, הכנתי את השניצלים. אמרתי לכם כבר שזה ממש נוח לשים את זה במסננת, ואז כל השמן בעצם מטפטף למטה לקרע, כבר פעם הראיתי את זה, וזה טריק ממש נחמד. ופסטה אדומה, שהאמת היא לא יצא לי טעימה כמו בדרך כלל. רגע, הצבעים לא עוברים. התפוחי אדמה כבר כמעט מוכנים. אפשר לראות שזה כבר די קריספי. אני אתן לזה עוד כמה דקות, ואז אני מחבא את זה. אני בדיוק הגעתי להורים שלי, אני פה עם דייזי שלי. ורציתי להראות לכם את מתנת היום הולדת שקיבלתי. קיבלתי אותה קצת באיחור, כי הביאו לי אותה מחול. להורים שלי יש חברים שגרים בחול, והם באים כל כמה חודשים, אז זו המתנה שלי. קנו לי תיק של קואוץ', נראה לכם, בואו נראה לכם רגע. כאילו אין דבר יותר טוב מלקבל או תכשיט זהב או איזשהו תיק יפה שרצית. רגע, אז זה התיק. רגע, אני אראה לכם אותו ביותר נורמלי. אז זה התיק, אפשר לראות פה את ה... סמל של קואוץ', זה C, זה הסמל שלהם בתיקים. פה יש את הדבר הזה שאני אוריד כי אני פחות אוהבת שמשאירים את זה. ככה התיק נראה מבפנים. פה יש את התווית שלהם, ריץ' ראץ' עם עוד תא אחסון, פה עוד תא ועוד תא קטן. נראה האמת תיק ממש נוח. עכשיו היופי בו שהוא מגיע עם שתי רצועות. זו בעצם הרצועה הארוכה, ויש לזה גם דייזי רצועה כזו קצרה, ואז אפשר לשים את זה על הצד, שזה ממש הולך עכשיו. אני רואה באמת הרבה בנות ששמות את התיקים ככה, וזה נראה ממש ממש יפה. לגבי הצבע, אני פוחדת האמת שזה קצת יגביל אותי, הוא מרגיש לי פתאום כהה מדי. אז אני כאילו, נגיד עכשיו הוא מתאים כי אני לבושה בהיר, אבל אני מקווה שהוא לא יגביל אותי יותר מדי. טוב, האמת, הוולוג הזה נפרס לאיזה שבועיים, וזה לא היה מתוכנן, אבל לא נורא, חזרתי מההורים שלי, היה לי פאנצ'ר ביום שבת, איזה מזל שזה קרה כשהייתי אצל ההורים שלי ולא איפשהו בדרך, כי אבא שלי החליף לי גלגל, והיום בבוקר כבר החלפתי צמיגים. בלי קשר הייתי צריכה להחליף צמיגים, אז כבר החלפתי את כולם, והייתי עכשיו בדואר, הלכתי לשלוח את ה... חבילות של מה שקניתם ממני. מי שככה לא מעודכנת, אז אתם, סימן שאתן לא עוקבות באינסטגרם. עשיתי כזה מכירה של בגדים מהארון שלי, בהמשך יעלו עוד דברים, אני עובדת על זה. אז הלכתי ככה לשלוח את מה שקנו, ואיך לא, כמובן כשאני לא בבית התקשר אליי שליח והגיע לי חבילה מספרינג, אז ככה אני רוצה להראות לכן מה קיבלתי.
אז בעצם זה מארז כזה מהמם, אני מתה על הנגיעות זהב האלה. אני אראה לכם איך זה נראה בפנים. בעצם יש את הנר ואני בחרתי בריח אורכיד סדקשן, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. הנר נראה ככה, יש לו ריח משגע. ויש פה את הריחן הזה עם הנצנצים, אימאלה. כאילו, עזבו את זה שיש לזה ריח מושלם, זה גם לגמרי קישוט לבית. אז באמת ככה יש להם כל מיני מארזים, בכל מיני מחירים ובכל מיני ריחות. הריח שאני בחרתי, מאוד רציתי לקחת משהו בצבע זהב, אז היו כמה ריחות, ואני לא אשקר שנגיד בדרך כלל ריחות שאני לוקחת זה כזה וניל, וניל פצ'ולי, קוקוס, דברים כאלה, ולא היה משהו כזה בצבע זהב, ואני ממש שמחה שזה קרה, כי הריח, תקשיבו, הריח משגע, זה ריח שאני בדרך כלל לא הייתי לוקחת. אני אקריא לכם מה כתוב פה: ניחוח חושני של סחלב מלטף עם תווים של פירותיים של שיזף, פטל ותפוח ירוק לצד שלל פרחי אביב. זה לא משהו שהיה מושך לי כזה את העין אם הייתי, אם לא הייתי מוגבלת בריחות בגלל הצבע. אז אני שמחה שהייתי מוגבלת, כי ממש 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 אהבתי את הריח הזה, וללא ספק אני אזמין מהריח הזה. ממש נעים. אני כמובן שמעתי המון המלצות על ספרינג, אבל אחרי שאני אנסה אני גם אגיד לכם מה אני חשבתי ככה על האיכות של הנר והריחן. זה מדהים. המחיר של המארז הזה הוא 118 שקלים, ואני חושבת שזה יכול להיות ממש נחמד אם אתן ככה הולכות לאורחים, ובמקום לקנות בקבוק יין ושוקולדים, להביא משהו ככה קצת שונה. יש מארזים באמת בכל מיני מחירים, בכל מיני ריחות, אז וסגנונות, אז ככה תסתכלו באמת אם יש משהו שאתן אוהבות. זה ממש ממש שווה. אני חושבת שנחמד לפעמים להביא מתנה קצת אחרת. אין מישהו שלא אוהב שיש לו ריח טוב בבית, ובנוסף זה גם באמת קישוט, זה נראה ממש ממש טוב. אז ככה תציצו. זהו, אני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג. אני מצטערת שזה יצא כזה וולוג מאיזה שבועיים אחרונים ולא כזה כמה ימים, אבל לא נורא, תסלחו לי. וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. תשכחו להשאיר לייק וכמובן להירשם לערוץ. ביי!